אין אנשים, אין תיירים, אין צרכים בקושי יוצאים. זה בא לידי ביטוי במספרים, רבע מהכמות של האזרחים שבאים כל שבוע. בואי אני אסביר לך למה זה יותר גרוע. כי עכשיו זה כביכול ערב חג. זה חג של פסח, קונים הכל חדש, זה אמור להיות החג. תראה את המצב, שתיבה לך. יעני, אם עכשיו אין חג, אין פה כלב ברכב. כי אבל אנשים פחדים, אחי, בוא, אני יכול להגיד לך, אני בעצמי פחד על אשתי, על הילדים, על ההורים שלי, אחיות שאני פחד, אחי. מאז שהתחיל גל הפיגועים האחרון, באמת השוק דומה מהאנשים, מה שנקרא. גם הקבוצות של התיירים ביטלו, המון קבוצות צריכות להגיע בכל מדי יום ביומו, בעצם מבטלות אותנו כל יום מחדש. וכל זה כמו שאתם יכולים לראות, באמת, המקום הכי בטוח בו בעולם, אתה יכול לראות כמה כוחות ביטחון יש פה, באמת כדי להשרות ביטחון פה לכולם. אנחנו לא חוששים, אנחנו פה מחכים לכולם, רק רוצים שיגמר המצב, כולם יגיעו, ונחזור ליהנות ולבלות כמו פעם.